שלח לי דוקטור חייקו איתן כהן ינרוג'ק, שלום. שלום, שלום. לטורקיה, אוניברסיטת תל אביב. אחרי שניסה ככה להתקבל בישראל ועשה מאמצים, פגש את נשיא המדינה, היה אמור אפילו לבוא לישראל לפגוש את נתניהו. נשיא טורקיה לוקח צד מאוד ברור, ונראה שהוא אפילו מחריף את המסר הזה כל יום. אכן, אתמול הוא נאם נאום די שערורייתי, אני מוכרח לציין. זה היה מאוד פרו-חמאסי. הוא הגדיר את ארגון הטרור חמאס כארגון של לוחמי חופש. כן. זה בעצם מתחת לכל ביקורת. הוא לא גינה עדיין כמו שצריך את ההרג של האזרחים הישראלים חפים מפשע. לצערי הרב אני רואה שהוא נוקט צעד מאוד ברור. כן. בנוסף לכך, לצד הסיסמאות, אתמול הוא הכריז על כוונתו שהוא רוצה בעצם להתחיל איזשהו מאבק משפטי נגד בכירים ישראלים בבית דין הבינלאומי בהאג. והוא אמר שמשרד המשפטים הטורקי עושה את כל ההכנות הנדרשות, אז אני באמצעותכם רוצה להתריע בפני הבכירים שלנו שגם מבקש שהם יהיו מוכנים למתקפה משפטית מסוג זה. כן. סוג של עוד מתקפה בחזית אחרת. היחסים עם טורקיה תמיד היו מורכבים וידעו עליות ומרדות. האם אירוע כזה שטלטל את החברה הישראלית, טלטלה שלא הייתה כמותה מקום המדינה, האם הגיע הזמן לחתוך סופית את היחסים עם טורקיה, מדינת אויב, מדינה שלא יכול להיות איתה יחסים דיפלומטיים, תיירים לא יכולים להגיע אליה, ולהפך, לא יכול שיש שם שגריר וכל כיוצא באלה? אוקיי, אז אם תרשי לי לענות על השאלה הזאת בצורה כזאת, אני מציע להגדיל ראש. כל עוד הטורקים לא יכריזו עלינו כמדינת אויבת, בעיניי עלינו לא לעשות סוף, כי גם ככה יש לנו מספיק אויבים. אוקיי. אבל כמובן זה לא אומר שאנחנו נהיה נאיבים ופשוט לא לראות את מה שהם עושים נגדנו. כמובן נסכל את כל מהלכים שהם יעשו. אבל זה אינטרס ישראלי לא לכלול את טורקיה למשוואה בתור מדינה עוינת, נוסח איראן. אני מאוד מקווה שיכולתי להבהיר את עמדתי. אוקיי, אבל יש, אתה יודע, יש גם דברים שהם בטווח, להוריד את דרג היחסים. גם מדינה שהיא לא מוגדרת מדינת אויב, אפשר... בוודאי, ניתן להוריד את דרג היחסים. אני לא תומך נלהב בתנאים הנוכחיים להעלות עוד הפעם את הדרג לדרג השגרירים. ממש לא. כמובן, ישראל כמדינה ריבונית חייבת להראות לטורקיה שמה שנשיא טורקיה אומר זה לא מקובל עלינו, ויש לזה השלכות. ובדיפלומטיה, ביחסים הבינלאומיים, ההתנהגות ההולמת כדי להביע תסכול לצד השני זה להוריד את הדרג המדיני. אבל למה להקריב את השגרירות שלנו באנקרה? אני חושב שזאת תהיה טעות אסטרטגית, כי אנחנו חייבים להסתכל לטורקיה מעבר לארדואן. אני מודע לכך שהאיש הזה לא מפסיד אף בחירות, והוא יהיה איתנו בעוד 4 שנים, אני מודע לזה. כן. אבל עוד הפעם, בית חשב העובדה, החשיבות הגיאו-אסטרטגית הטורקית, אני חושב שחייבים לא לזלזל בזה. כל פעם שאנחנו למשל רוצים לטוס לרוסיה, אנחנו מאיפה נעבור? Okay. מטורקיה. אז לכן אני אומר, לפקוח עיניים, להגדיל ראש, לא לקבל החלטות מהבטן, אלא רק מהשכל, אבל אני כמובן יכול להבין את אלה שקוראים לניתוק יחסים, אבל אני בשום פנים ואופן לא מסכים איתם. אוקיי, עוד דברים שנמצאים על הפרק, ואולי הם בעצם היו הסיבה שארדואן ניסה להתקרב אלינו בזמן האחרון, כל העניינים הכלכליים, כל העברת הגז וכל מה שהיה אמור לקרות כתוצאה מהסכם שלום צפוי עם סעודיה וטורקיה, מאוד רצה לקחת נתח ולהיות השער לאירופה בכל הסיפור הזה. האם את זה צריך להוריד מהפרק, או גם אם זה עדיין לשחק? חד משמעית, חד משמעית.
חד משמעית להוריד מהפרק. אני... פור הזה? האם את זה צריך להוריד מהפרק? או גם אם זה עדיין לשחק? חד משמעית להוריד מהפרק. אני... אנחנו בנינו איזשהו קו צינור גז לטורקיה, ועכשיו יש לנו צינור שאנחנו רוצים לפמפם את זה לאירופה, וארדואן מתנהג בצורה כזאת. אני חושב שזה לא נעים בכלל. למה לאפשר לנשיא טורקיה כזה מנוף לחץ על מדינת ישראל? כן. זה לא בריא. עדיף להרוויח פחות כסף מאשר להיכנס לתחת לחץ כזה. עוד דבר שעומד, בוא נגיד, בבסיס היחסים שבין ישראל לטורקיה, זה העובדה שישראל לא הכירה עד כה בשואת העם הארמני. האם גם פה יש מקום לשנות את המשוואה הזאת? אוקיי, אז ברגע שאנחנו מדברים על רצח העם הארמני, אנחנו קודם כל חייבים להבין שאם וכאשר אנחנו נקבל את ההחלטה הזאת, זה לא רק יפגע ביחסינו עם טורקיה. אני מבין שפה זה כבר לא השיקול, אני יכול להבין את זה ויכול לקבל את זה. אבל מצד שני, זה עלול לגרום נזק מאוד יסודי ליחסים שלנו עם אזרבייג'אן, שיש לנו יחסים מאוד טובים איתם. כידוע לך, אני גם חושב שלמאזינים ידוע שבנגורנו קרבח, הארמנים והאזרבייג'אנים הם נלחמים בזה בזה, ומבחינה היסטורית האזרבייג'אנים נחשבים כחלק בלתי נפרד של העם הטורקי. אז לכן, אם וכאשר אנחנו נקבל את הקיום של רצח העם הארמני, אני מציע שלא נעשה את זה כתגובה לאיזשהו דבר פוליטי. כי לקבל החלטה כזאת היא לא תהיה מוסרית. אני באופן אישי לא מכחיש רצח העם הארמני, אני כן מכיר ברצח העם הארמני. כן. בעולם אידיאלי הייתי כן מכיר ברצח העם הארמני, אבל אם הייתי יועץ לראש הממשלה, הייתי מציע לו לא לעשות זאת משיקולים ביטחוניים, אינטרסים כמה... ישראלים, במיוחד באזרבייג'אן. כן. תגיד, את כמה הכרה כזאת מצד ישראל יכולה לפגוע בטורקיה באמת? אני לא יודע אם זה יפגע בטורקיה, אבל אם וכאשר הטורקים באמת ילכו רחוק, ובאמת כפי שהדגשתי בתחילת הרעיון, אם הם יפתחו פה חזית נוספת בחג, אז אני מתאר לעצמי שממשלת ישראל גם עלולה לקבל את ההחלטה כזאת. אני עוד הפעם מדגיש. אבל מה המשקל של זה? יש מדינות שמכירות כבר היום בשואת העם הארמני, לא? כן, אבל אנחנו חווינו שואה. כן. אנחנו חווינו שואה, ובבקשה אל תיקח את זה אישית, אבל אני מדייק ותמיד מנסה להשתמש במונח רצח העם הארמני. רצח העם, לא כן. בין כן. שואה, כי שואה בעיניי זה רק אחד ויחיד. נכון. שזה נעשה לנו. בהחלט. אז, ובדיוק בנקודה הזאת, כן. אני רק רוצה לחדד ש... ברגע שמדינת ישראל, מדינת העם היהודי, יקבל את קיום של רצח העם הארמני, אז זה ייתפס באמת אחרת על ידי העולם מבחינת הלגיטימציה של הרצח העם הארמני שהרבה אנשים מפקפקים. אז יהיה לזה חשיבות סמלית. זה מה שאני חושב. כמובן, אתם מוזמנים לחלוק. כן. אני מודה לך מאוד, דוקטור חייטן כהן יאן רוג'אק, מומחה לטורקיה, אוניברסיטת תל אביב. תודה רבה לך. אני מודה לכם. כל טוב, שיהיה יום שקט. להתראות.